אהוד ברק משתולל בטוויטר, מופע התבכיינות, מפולת מדינית ושאר גידופים. הבוקר הוא כבר טען כי גחמות הלילה בין ביבי שרה ויאיר הופכות בבוקר למהלכים מדיניים וכינח שישראל הופכת לבדיחה בינלאומית. לא אהוד, לנזוף בשגרירים זה לא בדיחה, זה א' ב' של דיפלומטיה. בדיחה בינלאומית זה להתקשר לג'יבריל רג'וב מראש ולהפציץ תחנות משטרה פלסטיניות ריקות אחרי הלינץ' ברמאללה. בדיחה בינלאומית זה לברוח מלבנון תחת אש כמו שפן, להבטיח שאם לאחר הנסיגה יראו מלבנון כדור אחד, לבנון תבער, ואז להבליג ולהוכיח לכל העולם שאתה האדם החלש ביותר שאי פעם כיהן כראש ממשלת ישראל. בדיחה בינלאומית זה להפקיר את מדחת יוסוף לדמם למוות כשמאות חיילי צהל, כולל מפקד אוגדת היוש בני גנץ ואלוף פיקוד המרכז יצחק איתן, נמצאים במרחק 800 מטרים בלבד. בדיחה בינלאומית זה להתגושש עם רב מרצחים מטונף כמו ערפאת בכניסה לקמפ דיוויד, כאילו מדובר בדובון אכפת לי, ואז להציע לו נסיגה כמעט מוחלטת, ולאחר שהוא מסרב ופותח באינטיפאדה השנייה, להיכנע כמו סמרטוט, להגדיל את הוויתורים ולהציע לו נסיגה עד המילימטר האחרון, בזמן שישראלים נטבחים ברחובות. בדיחה בינלאומית? תסתכל במראה סמרטוט.